הקידוש של היום, לפי רבנו הארי, צריך לשבת שאומרים את הקידוש. כך כותב מרן החידה, בשם הרבי שמואל ויטל, בשער הכוונות. שהוא סידר את שער הכוונות, כתוב שם בפירוש, שבקידוש של שבת שחרית צריך לשבת. כך כותב החידה. הנכד של החידה מעיד שכך הוא ראה את הסבא שלו, החידה, שהיה יושב בקידוש. החידה כותב שכל הזקנים של ירושלים היו נוהגים לשבת. יש סידור של המקובלים, סידור רבי שבתאי, סידור קדמון, שם כתוב לא ככה, שם כתוב שצריך לעמוד. וזה המקור מהמשנת חסידים. ספר משנת חסידים שהיה מקובל גדול, גם הוא כותב שצריך לעמוד. אבל אנחנו נוהגים כמנהג שכותב החידה, כך מנהג ירושלים, כך מנהג רוב המקובלים, כך כמו שאמרתי כתוב בשער הכוונות, אז אנחנו נוהגים לשבת. בליל שבת אנחנו נוהגים לעמוד. כל הספרדים נוהגים בקידוש של ליל שבת לעמוד. אצל האשכנזים יש כמה סוגים של מנהגים, יש נוהגים לעמוד, יש נוהגים לשבת, יש נוהגים שעומדים עד, כשאומרים ויחולו עומדים, ואחר כך יושבים. כל מנהגים. אבל אצלנו הספרדים בלילה עומדים, בבוקר יושבים. האמת, עצם הדבר שבלילה אנחנו עומדים, בשולחן ערוך כתוב שאומר ויחולו מעומד, לא כתוב שהקידוש עצמו מעומד. זה על פי רבנו הארי. אבל האמת שזה לא כל כך פשוט, שמותר, אלמלא רבנו הארי, אם לא היה לנו שום גילוי בזה על פי רבנו הארי, היינו צריכים לשבת. למה? כי בדרך כלל אדם עושה קידוש, הוא לא לבדו. הוא מכוון להוציא ידי חובה את כל בני ביתו. ובברכות הנהנין, כשאדם מוציא את אחרים ידי חובה, אז כתוב שצריכים להסב ביחד, לשבת בהסבה. כך אומרת הגמרא. ואומרת הגמרא, בזמנם היו רגילים בהסבה. אבל אצלנו ישיבה דידן, זה כמו הסבה דידהו. זאת אומרת, אצלנו מספיק שישבו ביחד. משמע שצריך שתהיה ישיבה כדי להוציא ידי חובה. עמידה זה לא טוב. התוספות באמת כבר עומדים על זה, לגבי אלה שנוהגים לעמוד בהבדלה. והתוספות מיישבים, יש בזה כבר דיונים הרבה, אבל ברור הדבר שאם אנחנו לא... מה עדיף? שיהיה קושיה, ואחר כך לנסות ליישב את הקושיה בכמה דרכים, או כשאין קושיה בכלל. אם יושבים זה בסדר לכל הדעות. אז מילא בלילה אנחנו צריכים להתייחס לכל היישובים, ליישב את הקושיה. למה אנחנו עומדים? כי זה על פי הקבלה, אז אנחנו צריכים ליישב את הקושיה. אבל ביום שגם לפי רבנו הארי בשער הכוונות צריך לשבת, אז ודאי שצריך להקפיד על זה. כל אחד ואחד בביתו שיקפיד שהוא ישב, וכמובן גם בני ביתו שיוצאים ידי חובה, שכולם ישבו ויעשו את הקידוש בישיבה.